חבר הכנסת יאיר לפיד בספרד מנסה להוביל לחקיקה שתמנע העברת כספים לפעילי טרור פלסטיני. לפיד קיים היום ישיבה בפרלמנט הספרדי בשיתוף ארגון NGO מוניטור, שבו הציג דוח של הארגון לפיו 5 מיליון אירו הועברו על ידי הממשלה וגופי ציבור בספרד לארגונים שהעסיקו פעילים בחזית העממית שמוגדר כארגון טרור על ידי האיחוד האירופי. כתבנו המדיני אודי סגל מוסר שחברי הפרלמנט הספרדי הבטיחו לקדם חקיקה שתמנע את המשך העברת הכספים. אנחנו מתחילים היום מהלך עם חברי פרלמנט מכל הבית לחקיקה נגד ה-BDS, נגד מכפישי ושונאי ישראל, שמקבלים בלי סוף כספים מכל מיני קרנות מקומיות, כולל ממשלתיות. צריך לעצור את הכסף הזה, מפני שלא יכול להיות שלארגוני טרור וכל השותפים שלהם יגיע כסף ספרדי. אנחנו נעצור את זה, היום מתחיל המהלך, נלך איתו עד הסוף.